היי לכולם, זה הסרטון השני בנושא עתיד. הפעם נדבר על עתיד be going to. הסרטון הקודם היה לעתיד will. בזמן הזה אנחנו משתמשים כדי לתאר פעולות שאנחנו רוצים לעשות בעתיד. משפט חיובי בעתיד be going to מתחיל כמו בכל משפט באנגלית בנושא. מי מבצע את הפעולה? נתחיל בסאבג'קט. נוסיף את הפועל בי, לאחר מכן going to, עומד ל, ואת הפעולה, verb. מה שאנחנו, התבנית פה של המשפט, בכל מקרה תהיה going to, והמשמעות של going to זה עומד ל. זאת אומרת, David is going to eat, David עומד לאכול. הוא מתכנן לאכול, הוא עומד לבצע איזושהי פעולה, שבמקרה הזה אז הפעולה היא האכילה. אם נסתכל על הדוגמה במשפט דורון, עומד ללכת לבית הספר, זאת אומרת, הוא אולי עוד דקה יוצא מהדלת של הבית, והוא בדרכו לבית הספר, אז נצטרך לומר דורון הוא הנושא, is הפועל בי, going to, עומד ל... go, הפעולה שהוא עושה, הולך, to school. Doron is going to go to school. דורון עומד ללכת לבית הספר. בואו ננסה לתרגל את המשפטים שכתבתי לכם פה, שלושה משפטים, לתרגם אותם לזמן עתיד, going to. התלמידים עומדים לקרוא ספר, המורה שלי עומדת לטוס לצרפת בקיץ, אני עומד לצפות בטלוויזיה בעוד 10 דקות. במשפט הראשון, התלמידים עומדים לקרוא ספר. The pupils are going to read a book. התלמידים, הנושא, the pupils, are, הפועל בי, going to, עומדים ל, read, מה שהם עומדים לעשות, זאת הפעולה, לקרוא, a book. במשפט השני, המורה שלי עומדת לטוס לצרפת בקיץ. My teacher is going to fly to France in the summer. המורה שלי, הנושא, my teacher, is a פועל B, going to, עומדת ל, fly, מה היא צריכה, מה היא עומדת לעשות, לטוס, to France in the summer. זה ההמשך. המשפט האחרון, אני עומד לצפות בטלוויזיה בעוד 10 דקות. I'm going to watch the TV in 10 minutes. כדי להפוך משפטים לשלילה בזמן עתיד be going to, אנחנו משתמשים במילת השלילה not, והיא תגיע לאחר הפועל בי. אנחנו נזכרים שהפועל בי הוא am, is או are, וזה לפעמים מבלבל תלמידים, הזמן הזה be going to ו-present progressive. ב-present progressive אנחנו מדברים על הווה, שבאמת אנחנו מוסיפים ing לפעולה שאנחנו עושים. מה שכאן צריך לשים לב זה שלאחר ה-going to, יהיה לנו שם פעולה. זאת אומרת, יהיה לנו איזשהו פועל שאנחנו אותו רוצים לעשות. אז לשים לב לא להתבלבל. תבנית המשפט למשפטי שלילה בעתיד be going to, תהיה subject, הנושא, הפועל be, am is or are, מוסיפים את המילה, את מילת השלילה not, going to, והverb, הפעולה שאנחנו מתכוונים לבצע. הנה למשל בדוגמה, David is not going to eat. בואו ננסה לתרגל הפיכת משפטים בחיוב לשלילה, והמשפטים שכתבתי פה אלה המשפטים שהשתמשנו בהם במשימה הקודמת. The pupils are going to read a book. My teacher is going to fly to France in the summer. I am going to watch the TV in 10 minutes. במשפט הראשון, the pupils are going to read a book. הילדים עומדים לקרוא ספר. אנחנו רוצים לומר, הילדים לא עומדים לקרוא ספר. The pupils are not going to read a book. אני רוצה להזכיר לכם שהפועל are והמילה not אפשר לקצר. אז are not יכול להיות aren't. The pupils aren't going to read a book. המשפט השני, my teacher is going to fly to France in the summer. אנחנו נהפוך את זה לשלילה על ידי הוספת המילה not, לאחר הפועל be is,
והמשפט הנכון יהיה, My teacher is not going to fly to France in the summer. וגם פה אני מזכירה לכם, הפועל is יכול, ניתן לקצר אותו עם המילה not, ובמקום is not, יהיה לנו isn't. My teacher isn't going to fly to France in the summer. המשפט השלישי, I'm going to watch the TV in 10 minutes. אנחנו מוסיפים את המילה not לאחר הפועל be, I am not going to watch the TV in 10 minutes. כאן צריך להזכיר ש-am ו-not לא ניתן לקצר, הדבר היחיד שניתן לקצר כאן זה את I am, זאת אומרת שאת המשפט בקיצור נוכל לומר I am not going to watch the TV in 10 minutes. אוקיי, הגענו למשפטי שאלה, yes, no, כן, לא, ובמשפטים האלה אנחנו מתחילים בפועל בי. המשמעות של הפועל בי בתחילת משפט הופכת להיות האם, אז במשפט כזה שאנחנו מתחילים בפועל בי, לאחר מכן את הנושא, subject, going to, וverb. הדוגמה שלנו, is David going to eat? האם דיוויד עומד לאכול? תשימו לב, is בתחילת המשפט ומחליף את המיקום עם הנושא. בואו נתרגל עם המשפטים הקודמים. The pupils are going to read a book. My teacher is going to fly to France in the summer. I am going to watch the TV in 10 minutes. ננסה להחליף את המשפטי החיוב האלה במשפטי שאלה. השאלה הראשונה, במשפט The pupils are going to read a book. Yeah, are the pupils going to read a book? במשפט השני, my teacher is going to fly to France in the summer, אנחנו נהפוך את המשפט למשפט שאלה, על ידי הזזת הפועל בי לתחילת המשפט, והחלפתו עם הנושא, is my teacher going to fly to France in the summer? במשפט השלישי, I'm going to watch the TV in 10 minutes, אני יכולה להחליף את המשפט לשאלה בשתי אפשרויות. דבר ראשון, אני יכולה לשאול את עצמי, Am I going to watch the TV in 10 minutes? יש שאומרים שאתה לא יכול לשאול את עצמך שאלות, לכן אם התשובה, המשפט החיוב הוא I am, אז אני אשאל עם כינוי הגוף you, ואני אשאל מישהו, למשל אני אשאל אותך ואתה עונה לי. אז השאלה תהיה, Are you going to watch the TV in 10 minutes? האם אתה עומד לצפות בטלוויזיה בעוד 10 דקות? ואז אפשר לענות, yes, I am going to watch the TV. מצד שני, אני אישית לא פוסלת גם את המשפט, am I going to watch the TV? מה שתחליטו. בשאלות מידע, WH questions, אנחנו נעזר בשאלות, במילות השאלה, WH, what, where, why, when, which, how, ו-who. ישנם עוד שאלות, ועשינו גם שאלות אחרות בכיתה, How long, how old, אבל אנחנו נתמקד במילים האלה. תבנית המשפט בשאלות מידע. נתחיל במילת המידע, בשאלת המידע, WH, אחרי זה את הפועל B, נושא, going to, וverb הפועל. זאת אומרת, במשפט שאנחנו נותנים כדוגמה, אז אנחנו יכולים לשאול, Why is David? Going to eat. למה דיוויד עומד לאכול? טוב, אז הנה המשפטים שהשתמשנו בהם קודם. כאן מרקרתי לכם את התשובה לשאלת המידע. זאת אומרת, מרקרתי את התשובה שאני רוצה שתהיה, ותנסו ליצור עם המשפטים האלה משפטי שאלה. במשפט הראשון, The pupils are going to read a book. אני מרקרתי את המילה book. ואנחנו נשאל מה הילדים עומדים לקרוא. What are the pupils going to read? הדוגמה השנייה היא שאלת נושא, שימו לב. מי שצריך עזרה בנושא שאלות נושא צריך לחזור לסרטון על שאלות הנושא. שאלת נושא תמיד בכל הזמנים תהיה כתובה בצורת יחיד. My teacher is going to fly to France in the summer. אנחנו נשאל who is going to fly to France in the summer? אפילו אם היה my teachers, עדיין זה היה who is ולא who are. הדוגמה האחרונה, I'm going to watch the TV in 10 minutes. הדגשתי את in 10 minutes, זאת אומרת שצריך לשאול מתי,
When am I going to watch the TV? או כפי שציינתי קודם, אנחנו יכולים לשאול When are you going to watch the TV? תלוי אם אני רוצה לשאול מישהו או אם אני שואלת את עצמי. כעת ישנו תרגול ללא תשובות. אנחנו יכולים לפתור את התשובות ביחד בכיתה. מי שפותר יכול לגשת אליי כדי שאני אבדוק לו. אז ישנם כאן שישה משפטים. נהפוך אותם לשלילה, לשאלת yes no ולשאלת מידע. כמו כן, דבר ראשון, צריך בעצם לכתוב את כל המשפט המלא. אז המשפט הראשון, Mira, הפועל come to my house next Monday. Moshe and Nir buy their mother a gift. The guard walk around school. The cats eat because they are hungry. Those kids take an English test. I go to my grandmother's house. זה הכל בינתיים. אני מחכה לשאלות שלכם בכיתה. אנא, הגיעו מוכנים. תודה.